מדיטציית אני מלא מוטיבציה. בדקות הקרובות נערוך מדיטציה שתעזור לכם להבין את המטרות והיעדים שלכם. מיצו תנוחה נוחה, כאשר שתי הרגליים מונחות בצורה יציבה על הקרקע. הידיים מונחות על הרגליים, וכפות הידיים פתוחות כלפי מעלה. עצמו בעדינות את העיניים. קחו נשימה עמוקה, הרפו ושחררו את הגוף. קחו נשימה עמוקה נוספת. אם אתם מרגישים נוח יותר להשאיר את העיניים פקוחות, השאירו אותן פקוחות ובחרו נקודה קרובה בחלל שלפניכם והתבוננו בה. הרגישו חופשי לעשות כל מה שגורם לכם לחוש בנוח, אבל אם אתם יכולים, מומלץ לעצום את העיניים. קחו נשימה עמוקה ושחררו. קחו עוד נשימה כזו, החזיקו שתי שניות ונשפו הכל החוצה. הרפו את הראש, האפפיים והלסת, תנו לה ליפול. הרפו את הכתפיים והבטן. הידיים נפולות והרגליים רפויות. בתחושה של רוגע ושלווה, חזרו לנשימה רגילה. מולכם מתגלה שביל אדמה. אתם צועדים בשביל ונהנים מהנוף ומהיופי סביבכם. השביל מוביל אתכם למקום הבטוח שלכם, בו אתם מרגישים ביטחון, שלווה ורוגע. איך המקום שלכם נראה? איזה ריח יש בו? האם מתנגנים בו צלילים? זה המקום המיוחד שלכם. בנו לכם משרד מיוחד בשבילכם. זה החדר הסודי שלכם. ציוו את הקירות בצבע האהוב עליכם. סדרו את הרהיטים כמו שאתם אוהבים. הניחו חפצים נוספים שאתם קשורים אליהם. תמונות, בובות, קישוטים, סלסלת פירות, שוקולדים או סוכריות. כל מה שאתם אוהבים. הוסיפו גם מקרר קטן עם שתייה או אוכל טעים. על הקיר מולכם יש מסך טלוויזיה גדול, ובידכם שלט. לחצו על השלט ועל מסך הטלוויזיה, תראו עכשיו את הדברים שאתם לא אוהבים ולא רוצים בחייכם. את כל מה שמעכב אתכם, את הפחדים והדאגות שלכם, את החולי והכאב, אולי את המצוקה, העייפות והתסכול, אולי את חוסר הביטחון או כל דבר נוסף. התבוננו בדברים הללו ואמרו להם שאינכם צריכים בהם יותר. לחצו על הכפתור בשנית והכל נמחק. בחלק העליון של השלט יש כפתור מואר, כפתור העתיד. לחצו עליו. מולכם נפתח מסך זוהר עם אורות רצים ומנצנצים. תוכלו לראות על המסך את עצמכם בעתיד. את המטרות שחלמתם והשגתם. התבוננו במסך ותראו את עצמכם בריאים, שמחים, מצליחים, אוהבים ואהובים. ראו זאת כמו סרט על המסך. איך החיים שלכם נראים? במה אתם עוסקים? מי לצדכם? אתם מרגישים שמחה וסיפוק שהשגתם את המטרות שלכם ואת הדברים שחשובים לכם בחיים. החדר הזה עם המסך מחכה לכם בכל זמן שתרצו. אתם יכולים לשאול שאלות שמטרידות אתכם ולקבל את התשובות על המסך. לחדר יש דלת כניסה סודית וגם מעלית מגיעה אליה. אתם יכולים להזמין עוזר או יועץ או מלאך או דמות מוכרת לבקר אתכם בחדר המיוחד שלכם בכל זמן שתרצו. קחו נשימה עמוקה, לאט לאט, פיקחו את העיניים ברכות וחזרו לכאן.